מדבר איתו ממערכת אשדוד. שלום. עם מי אני מדברת? אבל אני נציגה עם המנהלת. כמה זמן את עובדת בבית ספר? 20 שנה. ספרי לי על חוויה יוצאת דופן שעברת בחיים. בכלל בחיים? כן, בכלל? נולדו לי 3 ילדים מקסימים. ושקשור לבית ספר. ומשהו שעברת בבית ספר. משהו שעברתי בבית ספר, אנחנו כל הזמן עוברות כאן המון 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 חוויות, אבל אני חושבת שהחוויה הכי כיפית זה הטיולים. אחלה. מה אני מאמין שלך? ומה אני המאמין שלך? המקצועי שלך? אני המאמין שלי זה לקבל כל אחד ולהתייחס לכל אחד בצורה שווה, לכבד אחד את השני, להאמין שכל אחד יכול להצליח גם אם קצת קשה לו. זה אני מאמין שלי. אוקיי. תודה רבה. בהצלחה. תודה.